עכשיו, אין עוד זמן טיק בפינה. שון ג'ונס מסתובב פנימה, וולדן מוצא אותו מצוין, שתיים קלות. וולדן עם 11 אסיסט. היה טכניקה פה של טליב זאנה. ג'ונס שוב מקבל כדור מתחת עשה, הולך על זה בימין, 6-0 מהיר של חולון. וולדן מקבל. שוב קליין לוקח את זה עם הפוסט-אפ, זאנה מקצר. ושון ג'ונס מוציא עבירה. ריבאונד התקפה שלו, העבירה של זאנה. שון הולכת למצבים של אחד על אחד ומיסמאץ' זה טי.ג'יי קליין. אז פעם אחת שורט ג'אפר, פעם שנייה מייצר איזשהו יתרון. כבר למגוון רשתות. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבאות. ג'ונס עם 6 מתוך השמונה של חולון. המשחק האחרון נגד. מהן רץ קדימה, בודק את האופציות, מוצא את גוט בפינה. זאת אופציה טובה בדרך כלל, הוא מחדיר זאנה, ריבון התקפה, שון ג'ונס חוסם אותו. מאוד המגרש, שמחון. מצליח את זה שמאלה, מנסה להוריד את ג'ונס, איכשהו זה מגיע אליו. רנולדס, לקליין, פנימה לג'ונס. יופי של כדורסל בצד של חולון. איזה יופי. מתוך העשר, ראון רמירז שוב הולך לזאנה, מניח בשמאל, אבל זה קצר. רנולדס, שוב עם ג'ונס בפיק אנד רול, רנולדס ייקח את זה, מוריד לג'ונס, עוד שתיים. שון ג'ונס. טיני מנסה להשתחרר לזריקה, שון ג'ונס מקבל את זה מתחת לסל. פשוט זיקים כדורסל טוב. פשוט תענוג של חולון, באמת מחצית הראשונה, ולמרות זאת, חולון ביתרון 10. ג'ונס עכשיו עם אסיסטים. בכל מקרה, רנולדס, פנימה לשון ג'ונס, זה הסתיים, בהחטאת דנק. ועוד כדור אצל פניני, קח את הזריקה מחוץ לקשת, מחטיא. וואו, שון ג'ונס מחטיא. פניני, על גוט. תופס את ג'ונס, הולך לטי.ג'יי קליין, עכשיו זה יגיע לשון ג'ונס, מקפיץ את זאנה, והנה הוא מחזיר. שתי נקודות וגם עבירה. ועוד נקודות שמגיעות, יונה מלווה שחקנים, טליב זאנה פה טועה פעמיים, פעמיים, כשהכדור מגיע פנימה עכשיו, זה כבר מאוחר. שון ג'ונס עם 14 נקודות, רנולדס עם 4, וולדן עם 5. כן, אבל כשטי.ג'יי קליין מקבל את הכדור על הקלוז-אאוט, הוא מצליח לצאת. שמחון, קליין מחפש את ג'ונס, ג'ונס נועל ונועץ. וצריך לתת פה קרדיט. 14 ללא החטאה מהשדה. יש שם עבירה מתחת הסל של זאנה על ג'ונס. שון ג'ונס נותן פה הצגה בשני הצדים של המגרש. לקחת את זה לבד. קוק יזרוק את זה מעל שמחון, זריקה קשה שלו נכנסת. זאנה עם עוד ריבאונד בהתקפה, מקפיץ שני שחקנים ומקבל שם גג משון ג'ונס. אז התחלתי להגיד מקודם, אומנם שון ג'ונס לא עשה פה עבודה מספיק טובה בריבאונד הגנה, אבל עוד פעם נמצא כדי לעזור במהלך השני, וזו עוד דוגמה לשחקן שההנהלה... שתי דקות אחרונות. פניני הולך פנימה לשון ג'ונס, יש עבירה של צוף בן משה ויהיו זריקות. רמת רב. אבל לפחות במהלך הזה השאיר פה את היתרון של חולון על 5. שון ג'ונס מגיע ל-20 נקודות. שתיים לג'ונס, חולון, 5 נקודות רצופות, תופסת